עצים, אחי. רגע! מה? רגע, מה שאני עושה זה גם לך עושה? כן. אז תראה, מה? שדרס, מה הכנת? שדרס. נו. רגע, אתה רואה את זה? נו. אתה רואה את מה שעשיתי? אתה רואה את השדרס שלי כאן? נו. השדרס. כן, נו מה? תראה את המים, חתיכת מים. תראה, כשאתה עושה ככה מסתכל למעלה, הכל כזה נו יפה בוא, נו כזה. בוא. שנייה, אני מבטל, יש לי לאגים עם זה. עכשיו שנייה, אני רוצה להוריד את המוד TNT. נעשה סרטון על זה, תכתוב את הסרטון הזה שקוראים לזה בוא נפוצץ את העולם. כי אני רוצה להוריד את המוד TNT הענקי הזה. יש לך מחשב מהיר? כן. אני צריך שיהיה לך מחשב מהיר כי יהיה לזה קצת לאגים, באגים. עזוב, נו יאללה. אז שנייה, אני מנתק, הולך להוריד את המוד TNT ואני כבר חוזר. טוב? חכי, נו. מה? לא עכשיו. קודם כל יצלם סרטון וזה. מה? קודם כל יצלם סרטון. אני רוצה להוריד את המוד TNT הזה. נו עוד מעט, נו אחי. תאסוף לך עצים. וואי, שמת לב איזה מאוחר עכשיו? מה? נו רגע! פרה! בוא הנה, יש פה עוד פרה. פרה שצוחה במים. בוא לפרה. לטוס. פרה. פרה בדה. בוא תחצוב עצים אחי. אוי, איפה? חכה, לקחתי סטייקים. גם אני. גם אני. קח כזה. אם אתה מה רוצה, זה, נתת לי את הצמחים של הסוכה. השעד שלי יהיה בוא פתוח. נקפוץ על העצים כמו בוגה בוגה, דוניה, יאללה. מה, לא נראה. יש לי פה לאגים. אי אפשר לבנות את העץ. נו באמת, חכה לנו באמת. הנה אתה, אני מולך. איפה אתה? איפה אתה? אני עושה לך טיפי. הנה אתה. הנה אתה. רגע, עובד פה הטיפי? זה טיפי A או טיפי? טיפי. ייי. ישר מסתגר, נכון? כן, ישר. נו יאללה, בוא נתן לנו פיקייק, נו. הנה, קח כבר... יש לי כבר... יש לי שולחן עבודה. יאללה, בוא נכין. מה? אין לי מספיק עצים. לי יש, קח. לי יש מספיק עצים. ייי. לא הכל, נו. יש לי עוד 40 אחי. אוקיי, זה וזה. פיקקס. פיקייק. וואי. גם לי, וואי. או, what the fuck, כבר חושך. אנחנו כבר צריכים לבנות את הבית. רגע, אני אעשה טיים סיטו 0, תראה. אוי, טיים. רגע, אין לי הרשאה, חכה. מה זה? אין לי הרשאה, תעשה את ההרשאה של הפקודות. חכי. אתה יודע לעשות הרשאה לפקודות? אני יודע, אבל ברמאות. נו, הנה. בוא נבנות את הבית. בוא נבנות. יאללה. בוא נמצא מקום שטוח. בסדר. בוא. יותר נכון נברח בינתיים. סתם. בוא תחפש עצים שלא הגיעו אלינו. בוא. איפה אתה? אני בא. רציתי שנטפס על עצים שלא הגיעו אלינו. הנה, אז בוא לפה שנייה. בא. יש לך קצת לאגים, אני רואה. הנה, איפה נמצא? אין פה
מקומות פתוחים לעזאזל. בוא נבנה בינתיים איזה מחסה, לא בית. כן, מה, החסה, הנה, פה. שנייה, אני נופלת על העץ. וואי, הצלחתי, תראה, אני על העץ. וואי, יש שם זומבי. תעלה, יש פה זומבי. תראה, יש שם זומבי. מה? כן. כן. וואי, יש שם זומבי. מפלצות, יאללה, בוא נעלה על עצים, בוא נהיה בוגה קצת. הנה, עץ. יאללה, בוא נקפוץ. כמה לחמים? 1 או 2? יאללה, פרקור. וואי! כמה לחמים? היי, בסדר. שתיים! זה לא עבד בכלל. טוב, בואו ננסה. וואי, הלוואי שהיה לי בלוק. הנה, יש לי בלוק. איבדתי. יאללה, רגע. שנייה, תפתח. הנה, אני אעשה לך שורה של בלוקים. טוב, נו, איפה אתה? אז בוא כבר. עשה כבר מה... אני באה! וואי, אני עוד מעט מת. אם אני מת, שמור לי את הדברים, אני אעשה לך טיפים. לא, זוז. בנה. ככה, נבנה בינתיים מחסה קטן. אוי, לעזאזל. חכה, וגם ככה, איה. בטעות, סליחה. מה? שנייה, אני חוזר פה. הנה, תחסום אותי סתם. רגע, אני פה. שנייה, שיהיה לך מלא עצים לבנות את הדלת. הנה, יש לך פה ליד עץ. זה דלת. נו, אז בוא איפה שאני מהר, בוא שנייה. יש לך שולחן עבודה במקרה? אני יכול להכין, הנה, פה. אז תחזור בינתיים פה. כן. הנה, אני מכין שולחן עבודה. כאן. תשמור עליי. רגע, אוי. הנה. שולחן עבודה. הנה, פה? כן, כאן. וואי, איזה קטנצ'יק. תביא גם עץ. אני רוצה להכין לי גרזן. אופס, לא, זה שלי הפיקקס. לא. מה אתה מביא לי פרחים? מה, אתה מאוהב לי? סתם. עשיתי גם דלת. מה? איזה שלי. שנייה, אני חוזר. שמור עליי אם יש פה מפלצות. הנה, יש לי פה עוד עצים. לתת לך עצים? הנה, חזרתי. מה? מה אחי? אוכל. שנייה, רוצה עצים? כן, תביא. הנה. בוא נאכל קצת, נם. מי, הבאת? אני אוכל. יופי, הבאתם. בוא עכשיו... נשים איזה צמח ליופי. מה? מה, צמח ליופי, מה? אני מחכה. איזה בסטה שאנחנו לא בקריאייטיב. חזרתי. אני שנייה מכין לי חרב. תביא גם, תכין גם לי, אין לי עצים, אבל יש לי שתי מקלות. ייי, חרב. אוי, שנייה.
חכה, אני... שנייה, וואי, הרגת אותו במקחת, לא יאמן. יש פה חכה, אני חוצף פה. יש פה שמור עליי, נו. שמור עליי, אני חוצף פה. טוב, איפה אתה? עם שני זומבים, נו, מה צריך לשמור עליי? לא, טוב, הנה. שני זומבים תוקפים אותי. אתה את הזומבי השני. שלי. וואי, הוא תוקף אותך. ייי. וואי, פוטט פה את הדבר. שלי. בוא, יש שם סקלטון. איפה? שם, הוא מסתתר. יש לו הצבעה, בוא. הנה זומבי. יש לי ראייה טובה. בוא. מה, איפה? תלך אחריי, בוא, יש לי ראייה טובה. אפילו במשחקים. הנה. הנה, שם. יש שם סקלטון. שתי הוא סקלטונים. נפל. בוא נתקוף אותו. איזה- תשמור לי את הדברים, מציאו, אני הולך למות. בוא. אני הולך למות, נו בוא. הרגו לא, אותי! אני הולך למות. אני לא מאמין אחי, הרגו אותי. מה, ירב לך סקלטון, תעשה לי טיפי, מהר, נו. לא, הנה תעשה לי טיפי, הורגים אותי ותשמור לי. מה? תעשה טיפי. נו, אני הכי גבוה בקצה, בוא. תעשה טיפי. טוב, אני אעשה טיפי. לא, עזוב. הנה אתה, אני איפה שעשינו... יאללה, הנה אני למעלה בקצה. הנה סקלטון. הנה אתה. אני אעשה טיפי. הנה אתה. אוי. הנה אתה. מה זה, אפילו אין לי הרשאה לעשות פקודה של טיפי. קדימה, בנות. יאללה, עולים למעלה. אין לי הרשאה גם לעשות טיפי. בוא יופז, עולים למעלה. סליחה. אין לי גם הרשאה לעשות טיפי, מה? חכה. באמת, עכשיו אני לא יכולה לעשות גם טיפי. בוא. אין לי הרשאה. בוא נשחקים עם זה עכשיו. שנייה בוא, אני קופץ למים. תשמור לי את הדברים. וואי, רגע, אני לא יכול, יש לי לב אחרון. אוקיי, יאללה, שנייה, אמא. אני אעשה טיפי. חכה, אני אעשה טיפי. איפה אתה? מה זה, אין לי הרשאה. הנה אתה, בוא. שמעת את הדברים שלי? כן, בוא קח, הנה. מה זה, אין לי אפילו הרשאה לעשות טיפי. איפה החרב שלי? תסגור כבר. ריקו! הוא לא מקשיב לי. איפה החרב שלי? טוב, אני צריך לסגור, אני ניפגש מחר. אני תביא את החרב, ואז אני אסגור, אני צריך לסגור את המחשב. כי הוא